עניין התנהגות הצניעות. יש לאישה להיזהר שלא להרים קולה במקום שנמצאים אנשים, ומכל שכן שלא ידברו ברחוב בצורה של שחץ וגאווה או דברי שחוק, שזה פריצות מופרזת ביותר. ולכן יש לאישה להתרגל כשמדברת ברחוב להקפיד תמיד לדבר, אפילו עם חברותיה או בני משפחתה, בקול נמוך, באופן שלא ישמע קולה לעוברים. וכמו כן, כשנמצאת במרפסת או בחצר, ואפילו כשמדברת בתוך ביתה, יש לה להיזהר שלא ישמע קולה החוצה, כגון כשהחלון פתוח, וכן צריכה למנוע כל דבר המעורר שימת לב והסתכלות עליה. וכמו כן, לא ללבוש נעליים המשמיעים כל צעדיה כשהולכת, וכמו שהיו מקפידים על זה מאוד בדורות שלפנינו, כמו שאומר הנביא בישעיה, וברגליהן תאחסנה, ופירש הרד"ק, שם מקשקשת ומשמיעין קול, כלומר הנעליים היו מקשקשות ומשמיעין קול. ואם יעשו את מקום הדריסה מגומי או יחסו בגומי, זה ימנע השמעת קול. ובכלל יש לאישה להרגיל עצמה לדבר תמיד בקול נמוך, ומכל שכן שלא לצחוק בקול, שזה מגונה ביותר לאישה, ואפילו במקום שאין אנשים, כי זה ממידת הצניעות, שעל האישה להקפיד שיהיה כל התנהגותיה במידת הצניעות הפנימית, והיינו שתתנהג בעדינות בין בישיבתה ובעמידתה ובהליכתה ובאכילתה ובשינה, בין בדיבורה שלא בלשון גסה, בקול גדול וברעש, אלא יהיה בקול נמוך ובנחת ובלשון רכה, בהכנעה ובושה. ולכן שם הקדוש ברוך הוא במיוחד בטבע האישה את מידת הצניעות. וכן מה שנעשה שנפרץ לאחרונה, שנמצאים כאלה שמזלזלים בעצמם לשתות ברחוב באמצע הליכתן, הרי זה מנוגד בהחלט לדרכי הצניעות, גם לאנשים, ומכל שכן לנשים ונערות, ומכל שכן ללקק קרח מתוק או לאכול מה שקוראים גלידה. ומה שנאמר בגמרא במסכת קידושין, האוכל בשוק דומה לכלב, ויש אומרים פסול לעדות. וכמו כן, אינה ממידת הצניעות לבת ישראל לצאת לחוץ עם גומי לעיסה בפה. ועניין זה היה תמיד נחשב דבר מגונה, ואפילו לאנשים, וקל וחומר נשים. ועל כן יש למורות בבתי חינוך לחנך את הנערות בכל זה, ולהשפיל ולמאס את זה בעיניהן מילדותן, ועל ידי כך ממילא יהיו מעצמן שמורות מזה גם אחר כך. כשאישה הולכת ברחוב ואנשים עוברים, יש לה ללכת בצד, ובכלל יש לאישה ללכת ברחוב תמיד בצד מטעם צניעות, ובפרט שלא ללכת באמצע הרחוב ממש. וכל שכן כשהולכות כמה נשים ביחד, ייזהרו שלא ימלאו את כל או רוב רוחב הרחוב, שזה פריצות ביותר, כי אין לאישה לטייל בחוץ בשעה שאנשים עוברים ביותר, כמו בליל שבת אחרי זמן הדלקת הנרות, שאז כולם עוברים ושבים לבית הכנסת, וכן ביום השבת ולפנות ערב וכדומה. וכל שצריך שיכוונו יציאתן שלא בזמנים הנזכרים, היינו אפילו כשהן יוצאות לפי הצורך להן, אבל בכלל יש לאישה למנוע עצמה מלצאת הרבה לרחוב, וזה לשון הרמה בשולחן ארוך. ואישה לא תרגיל עצמה לצאת הרבה, שאין יופי לאישה אלא לשבת בזוויות ביתה. עד כאן לשונו הקדוש. וסמכו חז"ל על הפסוק בתהילים, אשתך כגפן פוריה, ואחרי זה נאמר בירכתי ביתך, כמו שכתב שם,
כלומר כל כבודה בת מלך פנימה, שיהיה קביעותה בביתה ולא בחוץ. ולא כמו איש שצריך לצאת גם החוצה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.